תורה מציון מהווה מודל מהפכני של לימוד תורה לא רק בישראל, אלא בקהילות יהודיות בתפוצות. ייחודיות תורה מציון זה לקחת השליחים הכי טובים לקהילה, להיות מודל לחיקוי ולהתחבר לאנשים במקום, דרך חברותה, דרך שיעור, דרך חוויה של רוחניות, דרך החגים הלאומיים. אנחנו היום זקוקים לשותפים, לאפשר שהמפעל הזה ימשיך לשגשג, ימשיך להגיע ליעדים חדשים, להגיע ליהודים שחלילה בחזית האחרונה לפני ההתבוללות. יש לנו את ה-1400 שליחים שהיו, יש לנו את ההצלחות, יש לנו את הכלים, היו שותפים עמנו. תודה חברים.